ערב טוב לכולם. אנחנו כמה ימים לפני חנוכה, אז נדבר גם בעזרת השם כמה עניינים על חנוכה, על היוונים ועל המתייוונים של ימינו גם. וכיוון שאתם מתעניינים ואתם שואלים איך היה עימות יום חמישי, אז המלומד לא היה רב רפורמי כמו שסברו בתחילה. בסופו של דבר התברר שהוא היה אתאיסט, לא מאמין בכלום. והאתאיסט הזה הוא גם לא סתם אדם אנונימי, אלא קוראים לו ברמי, המעצב אופנה המפורסם באמריקה פה, שיש לו הרבה חנויות של בגדי נשים וכו'. בקיצור, זה אדם שכביכול הצליח בעסקים, כן, מבחינתם זה הצלחה גדולה. הוא מלומד במדע וקורא הרבה ספרי מדע, בא לנסות לערער על התורה אם היא מן השמיים או לא. העימות לקח כמעט 4 שעות, וביום רביעי בעזרת השם צריך לאחד את שני המצלמות, הייתה מצלמה עליי, מצלמה עליו, יאחדו את זה וזה יהיה באתר אצלי, ב-divineinformation.com. אבל הקטע המצחיק, לפעמים אדם עושה פעולה אחת, זה מעיד שכל כולו זה בלוף. בסוף העימות הוא קם, חיבק אותי ועשה לי ברכת כהנים, אמר לי אני כהן. אז הצלם אמר לי אחר כך, הצלם, כל זה היה סתם, תראה אותו מאמין, עושה לך ברכת כהני. כהן הוא בסוף. טוב, לא חשוב. אנחנו עכשיו כמה ימים לפני חנוכה, 3 ימים לפתיחת הפסטיבל האורות. השאלה העיקרית שיש כל חנוכה שצריכים לשאול כל שנה ושנה, לצערנו הרב, יום שלישי זה ראשון, לא? יום שלישי או רביעי, מתי זה? שלישי בלילה. אתם שומעים? השאלה הראשונה שצריכים לשאול את עצמנו בעזרת השם, איך מספרים לנו כל שנה ושנה בישיבות, בבתי הספר, דתיים, חילונים, חרדים, לא משנה, בערך לומדים את אותו סיפור, איך מספרים לנו שניצחנו את היוונים? איזה מין, סליחה שאני אומר את זה, כן, יש כאן בלוף שזרוק לשמיים. היוונים עד היום צוחקים עלינו מהקבר, מתגלגלים מצחוק. מי ניצח את היוונים? אני שואל אתכם. מה כל החנוכה הזה מסמן הרי? מי שבאמת מבין את העומק של חנוכה, הוא יודע שאנחנו מרמים את עצמנו. באמת אז, בזמנם של היוונים, שהם היו האימפריה השלטת בעולם, המחלוקת בין היוונים למכבים, ליהודים, הייתה שהם סירבו להתייוון. זאת אומרת, כל החרדים אמרו להם, אתם חייבים להיות חילונים, משמע גויים, יוונים, תרבות יוון. מה זה יוון? ספורט, ספרטה, כל הדברים האלו, כן? אם תהיו כמותנו, ניתן לכם הטבות, לא ניגע בכם, שום דבר, כל אתם מלכים. אם תתעקשו לשמור תורה ומצוות, נלך איתכם עד הסוף, עד מוות. להבדיל משאר האימפריות כגון בבל, הרומאים, אמן, כל הגזרות שהיו עלינו, פרעה וכו', עיקר הגזרות היו נגד העם היהודי איכשהו. גם היטלר. היטלר היה אכפת לו אם היהודי הוא דתי או לא, את כולם הוא רצה להרוג. כשהיית שואל אותו, תגיד, מי אתה מעדיף להרוג יותר? אמר, אין שום הבדל. זה יהודי, זה יהודי, את שניהם אני רוצה להרוג. זאת אומרת, רואים שהאידיאולוגיה של היטלר הייתה, אמנם באמת, אמנם הוא באחד מהרעיונות איתו, ימח שמו וזכרו, באחד הרעיונות שלו הוא אמר ששני מומים הטילה היהדות באנושות. זאת אומרת, הוא מאשים את היהדות, מה הם? אחד בגוף ואחד בנפש. בגוף זה ברית מילה, הוא סובר שזה דפקט, שזה מום. דרך אגב, בארץ אימצו את השיטה שלו, זאת אומרת, כל מי ש... עשה ברית מילה, הפרופיל שלו אוטומטית יורד ל-97. במקום שיהיה הפוך, מי שלא נימול 97, מי שנימול נהיה 100. אמרו, לפני הברית אתה 100. אחרי הברית ירד לך כבר, חתכו לך איזה איבר מהגוף. זאת אומרת, אתה כבר לא יכול להיות 100% פרופיל, אלא אתה יורד אוטומטית ל-97. אני לא ידעתי את זה, עד שיום אחד מישהו אמר לי שזו הסיבה, ממש התפלאתי. בכל אופן, אז הוא אמר שני מומים היהדות הטילה בעולם, אחד בגוף ואחד בנפש. בגוף זה ברית מילה, ובנפש זה המצפון, שזה המצאה יהודית, ככה הוא טען. היהודים המציאו את המושג הזה מצפון. בקיצור, אין כזה דבר מצפון לשיטתו, החזקים צריכים להרוג את החלשים,
הארי, הגזע הארי, צריך להרוג את השחורים ואת היהודים ואת כל האחרים, בקיצור, להפוך את העולם למקום מבחינתם יותר טוב, מה שהם חושבים שזה טוב, כן? אותו דבר הרומאים, אותו דבר המן, המן מה רצה? מטף ועד זקן, להרוג, להשמיד ולאבד את כל היהודים, בלי קשר, כן? טוב, היוונים לא ככה. היוונים העדיפו שלא להרוג אותנו, אלא רצו לצרף אותנו לעם שלהם. אמרו, תהיו כמותנו, תוריד את הזקן המטופש הזה שלך, תוריד את הפאות, תוציא את הכובע התרבוש הזה, תתחיל לגלח, שים שמן קצת על הגוף, תבוא לג'ים, תתאמן, תטפח את עצמך, היו שמים לעצמם כל מיני עלי זית, כל מיני כתרים כאלה על הראש, משמנים את הגוף, מגלחים את השיער, כל הזמן מתאמנים, שרירים, ואז המציאו כזה דבר שנקרא ספורט. מה זה ספורט? זה התחיל מהעיר ספרטה. מה זה ספרטה? שם התחילו לעשות אצטדיונים, היו עושים אצטדיונים, והיו עושים קרבות בין אנשים לחיות. אדם נגד אריה, אדם נגד דוב, שני אנשים, אחד נגד השני, מי שיערוק את השני, יחיה. מי שלא ימות, והיו ממלאים, מוכרים כרטיסים, ממלאים אצטדיונים וכולם צמאי דם, היו צורחים, כמו היום בקרבות אגרוף, כולם עומדים, צורחים, משתוללים, אחד הורק את השני, תרבות נוראית. מה העניין אבל? הם המציאו את הספורט. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה גרם להמצאת הספורט? מה זה ספורט באנגלית? איך קוראים לזה באנגלית? Entertainment. ספורט זה שעשועים, זה כמו עסקי השעשועים. אז הספורט הזה, מה גורם לאדם להמציא כל מיני שעשועונים, כל מיני משחקים? רקנות. כסף אפשר לעשות דרכים אחרות, פה זה עניין הרקנות, ממש רקנות. שאדם אין לו מה לעשות בחיים, אז יש לו הרבה זמן מת, אז הוא חייב למלא אותו בספורט. ספורט מושך היום בעולם מיליארדים של דולרים כל חודש, מיליארדים. זה נורא והיום מה שהולך פה היום, אנשים מתמכרים לזה, מפסידים את כל ממונם, קונים כרטיסים, נוסעים, בוכים, צורכים, הולכים מכות. זאת אומרת, זה נהיה מין סוג של עבודה זרה שלא היה דוגמתו. בעבודה זרה רגילה, בן אדם בא עובד את האליל שלו כמה דקות ביום, או כמה דקות בשבוע, או בחודש, ונגמר. זה מין כזה, עבודה זרה מתמשכת, היא לא מפסיקה. מועדון אוהדים, אתרים, מלחמות, כל היום כותב שטויות, זה יותר טוב, זה בועט יותר טוב, זה קופץ יותר טוב, זה ככה, אנחנו נרצח אתכם, אנחנו נעזב, אנחנו נפוצץ אתכם. בקיצור, איך אמר הרב מלכה עליו השלום? אמר 11 מטופשים נגד 11 מטופשים רצים אחרי חתיכת אור ובועטים את החתיכת אור לרשת ואחר כך צורכים בדמעות, המשיח הגיע. איזה, וואו, איזה התרגשות. אז היוונים הפריע להם שהיהודים היו בזים להם. מה? אנחנו האימפריה שכבשנו את כל העולם, יש לנו את אלכסנדר מוקדון, כל העולם נכנע לנו, משלם לנו מיסים. באנו לכאן, מה העניין? שימו לב, הם לא באו להחריב את בית המקדש כמו הבבלים והרומאים, אלא למה הם באו? לתמת השמנים. אין לנו בעיה, הבניין שלכם יפה, למה שנחריב אותו? אנחנו אוהבים ארכיטקטורה. אוהבים את זה, אנחנו לא באנו להשמיד, רק נטמא את השמנים. הבנו שאם ניגע לכם בשמנים אתם לא יכולים להשתמש בהם, גמרנו, הרסנו לכם את הכל, למה צריך להרוס? ובאמת היו הרבה יהודים שהתייבנו, התחילו לוותר, אמרו מה אני עכשיו, אני ידעתי, הרגו אותי, הוציאו אותי לגרדום, אני אתחיל ככה להיות וזהו. אבל היו קבוצה קטנה, שחמות, מתתיהו וחמשת בניו, והצטרפו, הוא צעק מי להשם אליי, מה זה מכבי? מי כמוך באלים השם? מי כמוך באלים השם? מה אמר? אומר יהודה צעק מי להשם אליי? מי להשם אליי? אז באו כמה מאות אנשים. עכשיו אני שואל אתכם, כמה מאות אנשים יכולים להילחם באימפריה שכבשה את כל העולם? הרי זה בלוף, מה, בדיחה, מי ינסה בכלל? מי ינסה? אם היום מביאים את הפועל כפר קסם נגד דרך הקבוצה הכי טובה בעולם נקראת, ברצלונה. הם בכלל יהיה להם איזה חשבון לנצח? הם כולם יודעים. עכשיו השאלה היא בכמה נפסיד.
לא השאלה. המאמן, הוא לא אומר להם, חבר'ה, אנחנו חייבים לנצח את המשחק וזה. מה הוא אומר? מה הוא אומר? הוא אומר, נו גבי, תסביר לו כבר. אז השאלה, מה הוא אומר? המאמן שלהם אומר, בואו ננצח את המשחק? מה הוא אומר? אומר, רבותיי, שלא יהיה בושות. בואו נפסיד מתחת לארבע. כן, כי אני, אם הם מפסידים בארבע, הם אומרים, וואו, איזה הישג. מה, הם כבר הסתובבו כל השבוע עם חזה מנופח בעיר, בכפר קסם שם. יגידו, עמדנו כמו חיילים גיבורים, כן? בקיצור, מה הנקודה? כל אחד מבין מה, היה סיכוי לכמה מאות להילחם בכזו אימפריה? אז איך, מה קרה פה? אז הם ידעו, מבחינתם נמות, אין פה בעיה, אנחנו הולכים למות על קידוש השם. לא ציפו לכזה נס ענק, ועוד שיהיה להם הקד, שיחזיק להם לשמונה ימים, טוב. אבל אני לא באתי ללמד אתכם מה שכבר שמעתם לפחות 20 פעם בעבר. אני רק שאלה אחת, יש לי נוקבת מאוד. אנחנו מלמדים בהיסטוריה היהודית שהמכבים באו חושך לגרש. מכירים את השיר? באנו חושך לגרש, נכון? מי זה? זה אנחנו כאילו הצדיקים, גירשנו את הרשעים. המעטים, איך אומרים בתפילה? מסרת מרבים ביד מעטים, גיבורים ביד חלשים, כן? כן, אז מה רואים פה? שהדבר הכי מעניין פה, זאת אומרת, אנחנו, אנשי התורה, ניצחנו את אנשי החושך הרוחני. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. היום, בעולם שלנו, יש אחד כמעט שהוא לא מכור לספורט היום? תראו היום בארץ, כל ילד שני היום, מה החלום שלו? להיות כדורגלן, להיות אני יודע מה, הכל זה ספורט. כמעט הכל, קראטה, ג'ודו, האבקות, טניס, כדורסל, כדורגל, באמריקה, בייסבול, פוטבול. זאת אומרת, כמעט כל הילדים, אלא אם כן הוא לא מוכשר בספורט, כולם או משחקים ספורט ואוהבים ספורט, או לפחות אוהבים ספורט אם הם לא יודעים לשחק. כמעט ואין כאלה שהם לא מתעסקים בספורט, חוץ מכמה בחורי ישיבה אדוקים. היום גם רוב הבחורי ישיבה גם מתחילים להתעניין בשטויות האלה. הולכים, עומדים באיזה חלון, חנות של חלון, לראות איזה משחק, בו איזה בר בירושלים, עומדים שם ומסתכלים, חמישה אמריקאים שחורים נגד חמישה יוונים, ואומרים, הנה, ישראל ניצחו את היוונים. איפה ישראל בתמונה פה בכלל? הם יהיו אמריקאי, אלה עמלק ואלה סב, עשו ביניהם ככה קרב, והנה, בסוף היהודים באו וקצרו את הפירות. הכל בלוף אחד גדול, אבל הנקודה הכי חשובה מכל הסיפור של חנוכה, אתם חושבים באמת היום שהיוונים הובסו, או שהיוונים מהקבר שלהם שולטים בנו עד היום כבר 2400 שנה? היוונים צוחקים עלינו. מה אומרים היוונים? אומרים, אלה חוגגים חנוכה, אוכלים, שותים, עושים מסיבות. תכלס, על מה הם חוגגים? אנחנו אמנם מתים פה בקבר, האימפריה שלנו הובסה, אבל מציאות, מה היה התכלית שלנו? להפוך אותם ליוונים, והצלחנו. הנה, 2400 שנה אחרי, מה הם? הם שומרי מצוות? הם אוהבי השם, הם דבקים בתורה, הם דבקים בשטויות. חומר, כסף, טיולים, תענוגות, ובעיקר ספורט. ספורט זה האלוה החדש במדינה היום. כוחי ועוצם ידי, הצבא ישמור עלינו, ממשלה, בחירות, תרבות הגויים, מוזיקה של גויים. מה יש בעולם שלנו שיש לחגוג עליו היום במדינה שלנו? אני בכלל שואל שאלה, אני לא מצליח להבין. אתם יודעים, אני תמיד מנסה לראות מה האמת שבדבר. לא מצאתי בדבר הזה אפילו גרם של אמת בכל החנוכה הזאת. מה החג שהחילונים הכי הרבה אוהבים לחגוג? לא, חנוכה. כל מקום, סיבות, סופגניות, הדלקת נרות, חברי כנסת, באים, מזמינים, מדליקים נרות. כל מקום ומקום, סופגניות בכל בית. כן, פסטיבלים, עניינים. אני שואל אתכם שאלה, אני לא מבין. מה אתה חוגג חג שמסמן את החורבן שלך? חס וחלילה, תארו לכם שעכשיו היהודים יבואו, עכשיו נגיד אלה מתכננים ביום רביעי להקים מדינה פלסטינאית פה באום. זהו, יש להם כבר רוב מובטח. זה כבר עובדה, אין מה לעשות. עכשיו תארו לכם שהישראלים בעוד 20-30 שנה, כל פעם שיהיה התאריך הזה, נגיד, זה בדיוק בחנוכה זה יוצא, שימו לב, ההכרזת מדינה שלהם, בנר ראשון. איך שיהיה כל פעם עכשיו, יעשו מסיבה, יגידו, למה אתה חוגג?
חוגגים את העצמאות הפלסטינאית של החמאס וכל הרוצחים האחרים. מה יגידו? אלה הישראלים האלה לא נורמליים. ממתי חוגגים את מה שהאויבים שלכם ניצחו? תחגגו מה שאתם ניצחתם. אז אני שואל אתכם, הרי מה זה חנוכה? המכבים שדפקו בקדוש ברוך הוא, שבת, תפילין, הרי מה היום היוונים עשו? גזרות דתיות. היוונים, הגזרות שלהם היו דתיות. אסור ברית מילה, אסור ראש חודש, אסור שבת, אסור. כל הדברים האלה כדי למוטט את היהדות. הם בסוף הובסו. עכשיו, אם אתה חי כיווני, לא שומר שבת, אוכל מה שבא לך, מאמין רק בכוח, אוהב תרבות ותיאטרון, ספורט, שונא כל דבר שמריח ממנו ריח של תורה ויהדות. אם אתה לא יווני, אז מי יווני בעולם הזה? אתה הוא אבא של היוונים, אז מה אתה חוגג חנוכה? אני לא מבין, אני אומר לכם את האמת. אני חושב שאם יקום איזה חילוני אחד ככה פיקח שמבין את ההיסטוריה, הוא צריך לקום ולצוק בכנסת, רגע, רגע, רבותיי, מה אנחנו חוגגים חנוכה? זה צריך להיות יום אבל מבחינתנו. מה אנחנו חוגגים? מה החג מסמל? את חורבן החילוניות. החילונים הרבים הפסידו לחרדים המעטים. מה, מתי חוגגים את זה? אם עכשיו תקום ממשלה חרדית, החילונים יעשו מסיבות? פה ישבו בבית לפקוט. מה יעשו החילונים? אם פתאום עכשיו יהיה איזה חרדי ראש ממשלה יקים, נגיד, לא יצויר, כן? זה לעולם לא יקרה, כי תמיד יביאו עוד כמה רוסים מרוסיה. כדי לאזן את המדד. השאלה שלי היא לא זו, השאלה שאני שואל, אם לא יצויר, איך אומרים באנגלית, hypothetically speaking, אם היה אפשר כזה דבר, מה היו עושים בבית? דממת הלכות, כולם היו אבולים וחפויי ראש. עלה ראש ממשלה חרדי, מה עכשיו הוא יגיד לנו שבת, ידבר איתנו על כשרויות, יתחיל להעביר כספים לישיבות, זה הסוף שלהם, הם יעשו הפגנות, רייץ ברחובות. שרפו פחי זבל, תחנות אוטובוס, יהיה בלגן גדול. אף אחד לא יקבל את זה ככה בשעת נפש. זה לא דבר פשוט, כן? אז אני שואל אתכם, מה המקום לחגוג? מה יש פה לחגוג בכלל? תשובה לשאלה הזאת אין. זה עוד מסוג הדברים שאנשים עושים ולא חושבים מה הם עושים. אם בן אדם היה חושב, היה אומר, מה לי ולחג הזה? אני בכלל חוגג אותו. טוב, נתקדם הלאה. אנחנו... קרן, מה קורה היום? יש היום הרבה פצועים, אני רואה. או, הגיע לנו. היה בארץ היום הרבה תאונות דרכים. וואו, בגביש 90. אין יום שאין בארץ הרבה תאונות דרכים. טוב, בקיצור, לצערנו הרב, הקורבנות ממשיכים. עולם כמנהגו נוהג, אין מה לעשות. זהו, זה חלק מהמציאות שלנו. אם זה לא הערבים, אז זה קורבנות בכבישים. אם זה לא קורבנות בכבישים, זה המחלת סרטן המשתוללת. זה חייב איזה משהו להיות, כן? בכל אופן, אני שואל אתכם עכשיו שאלה. ראינו בפרשה שלנו, שהיא בדרך כלל תמיד יוצאת לפני חנוכה, לפעמים יוצאת בתוך חנוכה. שיעקב אבינו כביכול, כביכול, לכאורה, עושה טעות חמורה מאוד, והטעות הזאת עלתה לעם ישראל ביוקר מאוד. איזה טעות מדובר? מעדיף את יוסף. יראה לשאר האחים שהוא אוהב את יוסף יותר. לשלוט באהבה קשה מאוד. אם אבא רואה יש לו משיכה לבן אחד מהבנים שלו, הוא אוהב אותו יותר מסיבות כלשהם, קשה להתגבר על זה. כי קשה מאוד לשלוט באהבה. שאומרים לך תאהב או תסנה, זה לא בדיוק בידך, זה דברים שקורים בלב ואתה מנסה איך אומרים לחיות עם זה. אבל להראות את זה, זה כבר עניין שלך. אתה יכול להחביא את זה, אתה יכול להראות את זה. הטעות של יעקב הייתה לא רק שהיא ראה את זה, שהוא לומד עם יוסף, אוהב את יוסף, גם עשה לו כותונת פסים. חזל אומרים, הכותונת פסים הזאת עלתה לנו כל כך ביוקר, שממנה התחיל כל המהלך שירדנו למצרים לעבדות של 210 שנים. למה? למה? בגלל שהאחים קינו ביוסף, זרקו אותו לבור. אחר כך הגיע למצרים, אחר כך שהיה רעב, אז היה למשפחה לאן ללכת. אם יוסף לא היה במצרים, לא היו הולכים מלכתחילה לשם. כיוון שהלכו לשם, התחילו להתפשט בכל מצרים, מעלה הארץ אותם כתוב, אחרי שמעלה הארץ אותם, אז פתאום כולם מה קרה איתם? התחילו להיות, כל פינה ראו אותם במצרים, ואז אמרו, רגע, רגע, מחר יהיה מלחמה, אלה יצטרפו לאויבינו, מה יהיה? אז שמו אותם בגטאות.
התחילו ככה לעשות איתם כל מיני דברים, ומפה הידרדרנו לעבדות. זאת אומרת, מה התחיל את העבדות? הקנאה שגרמה שזרקו את יוסף לבור, משם הוא הגיע למצרים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ראובן הוא האח הבכור. ראובן אומר להם, אל תזרקו אותו לבור. אל תהרגו אותו. מה בצע, מה שנשלח בו יד? תזרקו אותו לבור. הנה יש כאן בור. הבור ריק, אין בו מים. התורה שבעל פה כתוב, אין בו מים, אבל מלא בנחשים ועקרבים. דרך אגב, תדעו לכם שיש כאן סוד גדול, הבור הזה. זה לא סתם. יש שבעה מדורים בגיהנום. אחד מהמדורים נקרא בור, ובאמת יש בו נחשים ועקרבים בכל מיני צורות, בכל מיני צבעים, דברים נוראים, פחד מוות. זה נקרא בור. וזה אחד המקומות הקלים בגיהנום. יש מקומות יותר קשים בהרבה. אבל הבור הזה, יש בור, יש תחתית הארץ, באר שחת, תית היוון, צל מוות, כל מקום ומקום זה מדור בפני עצמו, עולם בפני עצמו ששם דנים את הרשעים. אחד זה אושוויץ, אחד זה טרבלינקה, הבנתם את הנקודה? כל מקום והעינויים שלו. אז הבור הזה, ראובן אומר להם, תורידו אותו לבור. אז אני שואל אתכם שאלה, מה ההבדל כבר? והרגו אותו, שתורידו אותו לבור? מה, איזה מין הצלה זאת? היה אומר להם, אל תיגעו בו, אני אח הבכור, אני אטפל בו. נגמר הסיפור, מה זה עכשיו שימו אותו בבור? אז ממילא הוא ידע, אם הוא יגיד להם, עזבו אותו, אל תהרגו אותו, הם כבר דנו אותו למיטה, לא היו מסכימים, הם הרוב. אז הוא לא יכול, אז הוא היה צריך להרים עליהם. אז מה אומר להם, תורידו אותו לבור? עכשיו אני שואל אתכם, מורידים בן אדם לבור מלא בנחשים ועקרבים, יש סיכוי שיצא משם בחי? הגמרא במסכת יבמות אומרת, מי שנפל לתוך בור מלא בעקרבים ונחשים, ולא יצא, לא רואים אותו יוצא משם, אשתו מותרת להינשא. לא צריכה עכשיו, היא לא אגונה, לא צריכה עכשיו גט, לא צריכה עדים, כלום. אם נפל, יודעים, הוא כבר לא יצא משם חי. בערך שנפל, באה אשתו, הולכת, אומרת לבית דין, טוב, אני צריכה להתחתן, בעלי נפל לבור עם נחשים. מה, אין סיכוי שיצא משם? תשובה לא. אז אני שואל אתכם שאלה. ראובן, מה החשבון שלו היה? כתוב מפורש בתורה, התורה מעידה. כתוב פסוק בתורה, שאחר כך הוא תכנן לבוא ולהוציא אותו מהבור. והתורה, אותה תורה אומרת שאם אתה בן אדם נפל לתוך בור עם נחשים ועקרבים, הוא מת ודאי. עד כדי כך שאשתו יכולה להתחתן, זאת אומרת אין חשש שהילדים יהיו ממזרים, שהיא לא אשת איש. תוך דקה יודעים שהוא מת כבר בעלה, אמרנו. אז זו סתירה חזקה, לא? יוסף הוא בן אדם מיוחד, צדיק. נו, אז? זכויות. אבל בגמרא לא כתוב צדיק או לא צדיק, כל מי שנופל לבור. אם היה כתוב צדיק שנופל לבור, אשתו צריכה עדיין גט. רשע שנופל לבור, בסדר, הוא מיד מת, זה אני מבין. הרי כתוב בור, זה בטח בור, כאילו, הקרבים, הנחשים, הבור הזה, כאילו, אין בו תורה שם. אין בו מים, זה מקום שאין בו תורה, מיד באים הנחשים והקרבים, הכוונה יצררה וכל השטויות, כן? הגמרא אומרת, שלושה באים בהסך הדעת. משיח, מציאה והקרב. מה זה שלושה באים בהסך הדעת? אתה לא שם לב, בום, תפס אותך הקרב פתאום. פתאום אתה מרגיש הקיצה. לא שמת לב, אתה הולך ברחוב, בוא, פתאום מצאת איזה שרשרת זהב או איזה שטר של כסף. לא שמת לב, היית עסוק בזה משהו, פתאום אתה שומע, שופרו של משיח. הפתיע אותך, אתה באמצע איזה עבודה, באמצע פרויקט, הגיע המשיח. אני שואל אתכם שאלה. יש רק שלושה דברים בעולם שבא לאדם בהפתעה? חסרים דברים אחרים שבאים בהפתעה? שלושה באים לאדם בהפתעה. חס וחליל, האל שלו נפל, נפצע. זה גם הפתעה. מוות גם בבא. מוות, כל מיני דברים באים בהפתעה. דווקא נתפלו לשלושה האלה. אלא מה עשות פה? אומרים לך חזל, שמשיח יבוא, הרי זה ברור שזה הפתעה. שאף אחד לא ציפה, כל אחד עסוק בעניינים שלו, פתאום תפס אותך המשיח. אחד בשירותים, אחד נוחר, אחד באמצע עבודה, אחד כותב, אחד לומד. כל אחד בפוזה שהוא יהיה באותו רגע. אומרים לך חז"ל, יש כאלה בזמן שהמשיח יבוא שהוא יהיה מבחינתם מציאה,
ויש כאלה שהוא יהיה מבחינתם הקרב. תלוי מי הבן אדם. יש אדם שמשיח בא כמוצא שלל רב. סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. מה זה סס? שמח. אנוכי זה אני, על אמרתך זה על התורה שלך, מה שאמרת בהר סיני, כמוצא שלל רב. כאילו מצאתי אוצר מלא ביהלומים וזהב. והקרב, פאק, שכבר הבן אדם מבין מה קרה מאוחר מדי. יש הקרב צהוב, הקרב שחור, יש כל מיני הקרבים. אז אני שואל אתכם עכשיו, ראובן אומר להם תזרקו אותו לבור. ובגמרא אומרים שמי שנופל לבור הוא מת ודאי. אז מה הרוויח בזה ראובן? הרי כתוב, התורה מעידה שהוא תכנן לבוא ולהוציא אותו. אז א', אפשר לומר שהבור של יוסף לא היה כל כך צר. היה אולי בור מאוד רחב, אני יודע מה, 20-30 מטר, אז יוסף יכול לברוח. הנחש זוכה לכיוונו, הוא רץ. נכון? הנחש בא, אז אתה רץ, לצד השני, אתה רץ. אז אתה רץ שעה, הנחשים ככה מתקרבים באיטיות לעברך, ואתה יכול לברוח. נגיד שזה אפשרות אחת. אבל זה לא צריכים להביא תירוצים דחוקים. יש לזה פירוש נפלא שהרב חיים קניאבסקי אמר. הוא מסביר, כשאתה נופל על הנחשים ועל הקרבים, מיד כתגובה מהבעלה שלהם, הם מיד, בשתוך אלפית השנייה, עוקצים אותך. אתה לא יכול לברוח מהם. למה? איך שפגעת, נתת לו מכה, הוא מיד מהרתיעה שלו, עוקץ אותך. אבל אם נפלת לתוך, אם זרקו אותך לתוך הבור, הורידו אותך לתוך הבור, אתה לא נופל על הקרבים. מורידים אותך לבור, והקרבים והנחשים מתחילים ככה לבוא לכיוונך. זה לא אותו דבר. מה ההבדל? כשאתה נופל על הקרבים ועל הנחשים, אפילו אם אתה רשע, אפילו אם אתה צדיק, סליחה, אפילו אם אתה צדיק, באינסטינקט שלהם הם הורגים אותך. אתה מתגרה בחיה טרף או בחיה ארסית, היא הורגת אותך. גם אם לא מגיע לך למות, גם אם יש לך עכשיו כלב קשור ואתה מתגרה בו, פתאום השרשרת נקרעה, קורע אותך לגזרים, האם נאמר שבראש השנה נגזר שתמות? לא. אתה הבאת את המוות על עצמך, זה התאבדות. אדם שקפץ מהבניין, זה אומר שהשם גזר שימות השנה? לא. הוא גזר על עצמו למות. ועל זה הוא יענש כרוצח. אדם שמתאבד, דנים אותו כרוצח, שרצח את עצמו. כי אין לה, החייו של האדם הם לא ברשותו. החיים זה מהשם. האדם יש לו בחירה אם להיות צדיק או רשע, אם הנשמה שלו תתאמה או שתתאר. אבל החיים עצמם הם לא שלו, זה הכל בהשאלה. כתוב הרי, נשמה שנתת בי תורה, אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולחזירה בי לעתיד לבוא. אתה גם לוקח אותה מזי שבא לך, ואתה גם תחזיר לי אותה לעתיד לבוא, אם אני אהיה זכאי בתחיית המתים, כן? כל אופן, ראובן יודע כלל יסודי. צדיקים, חיות טרף, אף פעם לא תוקפים אותם. שהורידו דניאל לבור, בור מלא באריות רעבים. דניאל בגובה האריות, האריות לא נגעו בו. הרעיבו אותם כמה ימים, לא נגעו בו. כבר היה הרבה פעמים שהורידו רבנים לבורות מסוימים עם אריות, שהרעיבו אותם כמה שלושה ימים לפני, והאריות לא אכלו אותם. אז היה איזה כומר אחד, אנטישמי, שכל הזמן היה מדבר נגד איזה רב אחד שעבד בשביל המלך. ביום אחד המלך לא נותרה לו ברירה, הם הפלילו את הרב הזה והיו חייבים להוציא אותו להורג. בזמן שהורידו אותו, אז ראו שהאריות לא מתנפלים עליו. בדרך כלל האריות מתנפלים ישר. אז הכומר אמר, טוב, חכו איזה שעה, שעתיים, האריות לא רעבים. הם לא רעבים מספיק, עוד מעט הם יתחילו להיות רעבים, אנחנו תעמדו, הרי זה היה בשבילהם שואו. אז המלך שאהב דווקא את היהודי הזה, אמר לכומר, אתה יודע מה? אולי באמת תוכיח לנו שהאריות האלה הם לא רעבים. תעלו רגע את היהודי, בוא נוריד אותך, נראה אם האריות רעבים. עוד הוא לא ירד עם הרגליים, כבר האריות עמדו על שני רגליים, התחילו לנגוס לו בעקבים ובברכיים, אכלו לו את הרגליים ואת כל הגוף. לא השאירו ממנו זכר. אז מה אנחנו רואים מפה? שהחז"ל אומרים לנו סוד, שחיית טרף רואה פרצוף שיש עליו זיו אלוה, זאת אומרת שכינה עליו, הם לא מתקרבים אליו. אבל אם יש לו דמות בהמה, ורוש הוא בעצמו עושה עבירות, אז נהיה לו דמות בהמית, מיד תוקפים אותו. אז עכשיו ראובן ידע כזה דבר. אמר, תראה, יוסף דיבר עלינו לשון הרע, סיפר עלינו עלילות, אוקיי. הוציא דיבתנו רעה.
אם הוא זכאי, הריות לא יגוע, הנחשים לא יאכלו אותו. ואם הוא אשם, אז הנחשים יאכלו אותו. אנחנו את שלנו עשינו, לא הרגנו אותו. שמנו אותו והם הרגו אותו. אחר כך שהוא חזר, הוא ראה שהוא לא בבור. בינתיים הוא הגיע עם הערבים, לקחו אותו עכשיו למצרים. מדיינים, ישמעאלים, הגיע למצרים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. כמה זמן אביו לא ראה אותו? הוא היה בן 17 בזמן שנזרק לבור. והילד איננו, בן 17. באיזה גיל נפגשו שוב? יוסף בן כמה היה שיעקב בא למצרים? 39. 22 שנה לא ראה את אביו. 22 שנה. אז אני שואל אתכם שאלה עכשיו. מה עשה יעקב אבינו המסכן שקיבל כזה עונש? לא מספיק עשיו, לא מספיק שכם וחמור, כל אלו אנסו את דינה, כן? חמור בן שכם, שכם בן חמור. אז השאלה, מה עשה יעקב? מצד אחד אונסים לו בת, מצד שני אח שלו רוצה להרוג אותו, הוא צריך לברוח. אחר כך הוא שולח את אליפה, שודד אותו, מנקה ממנו את כל הכסף. רק גמר עם זה, עכשיו חוטפים לו את הילד. הגמרא אומרת, ביקש יעקב לישב בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. מה זה רוגזו? כאילו, מהר תתעורר. מהר תתעורר במוסר, כן? אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא מספיק שהצדיקים יש להם עולם הבא, הם רוצים גם בעולם הזה לשב בשלווה, העולם הזה, מה זה? באת לעבוד, אדם לעמל יולד, מה אתה רוצה לשבת, מה זה? פיקניק? ויקיישן? מה זה פה? העולם הזה זה עולם של עמל, אדם לעמל יולד. אבל השאלה היא כזאת, מה גרם שזה יהיה 22 שנה? אומרים לך חז"ל דבר מזעזע, באמת האמת זה מאוד מזעזע. הכל מידה כנגד מידה אצל הקדוש ברוך הוא. מה מידה כנגד מידה? 22 שנה לא כיבדת את ההורים שלך, שומעים? לא כיבדת את הוריך יעקב, עזבת את יצחק ורבקה, ברחת ללבן. 7 שנים לרחל, 7 שנים ללאה, ועוד 6 שנים על הצון, ועוד שנה בדרך, 22 שנה. אומרים לך חז"ל, על ה-22 שנה שיעקב לא קיבל מצוות אביהם, אותו דבר עשו לו משמיים, מידה כנגד מידה, הבן שלו נעלם ל-22 שנה. אבא שלו לא ראה אותו 22 שנה, הוא לא ראה את הבן שלו 22 שנה. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ובזה נסיים. איך ייתכן כזה דבר? מה? הרי יעקב, מה הלך? למה הוא הלך ללבן? לטיול? רצה לראות את אמריקה? מה הלך פה? הרי הלבן, עשיו הוא תכנן להרוג אותו. קודם כל רבקה אומרת לו, עליי קללתך, אל תפחד. אני אמרו לי בנבואה שאתה צריך לקבל את הברכות, אבא שלך עומד לעשות טעות גדולה, לתת לנאצי הזה את הברכות. ואני רואה בנבואה שזו טעות חמורה, אתה צריך להיכנס ראשון, אתה, אוקיי, בסדר. עכשיו עשיו בא, התעצבן, רוצה להרוג את יעקב. מה אומרת לו רבקה? לך אצל אחי עד שאחיך יירגע. אז תענו לי בבקשה, יעקב חטא? אמא שלו אמרה, את החיים שלך פה בסכנה, פיקוח נפש. תלך אצל אחי. עכשיו הוא הלך לשם, הכיר את רחל, הנוכל אמר לו, תעבוד 7 שנים. אז הוא עובד 7 שנים, אז הוא חטא? הוא לא חטא, הוא אנוס, הוא לא חייב בכיבוד הורים. צריך להתחתן, 7 שנים. הכניס לו גם את השנייה, עוד 7 שנים, 14 שנה. על מה הטענה נגד יעקב? על ה-14 שנה האלה אין בעיה. על 6 הנותרים יש עליו תביעה חזקה. מילא רצית להתחתן, הוא הרים עליך, תעבוד 7 שנים, בסדר. רימה אותך, עכשיו אתה צריך עוד פעם 7 שנים, בסדר, אתה אנוס. אבל אחרי שכבר אתה 14 שנה ויש לך 2 נשים, מה נשארת שם לעבוד, לעשות כסף? בשביל מה? למה לא חזרת להורים? לאבא שלך חסר כסף? הרי יצחק היה הכי עשיר שיש. מה אמר לו אבימלך עם הבארות? עצמת ממנו. סתמו לו את הבארות. אמר לו, תלך מאיתנו, כי נהיית האיש הכי עשיר בעולם. אתה יותר עשיר מאיתנו, אנחנו לא יכולים שתחיה בתוכנו, זה גורם לאנטישמיות. תלך. זאת אומרת, אבא שלך ביל גייטס, אדון יעקב, מה אתה עובד רואה צון אצל הנוכל הזה עוד 6 שנים עכשיו? באמת, למה נשאר? על זה הוא קיבל עונש.
על זה הוא קיבל עונש, על זה לקחו לו את הבן שלו. עכשיו תשאלו, רגע, רגע, בסדר. אז למה למה לא לקחו את יוסף לשש שנים? כי ככה זה הולך בעולם. תשמעו, משה רבנו, שהוא יצא לדרך עם הבנים שלו, לא יכל למול אותם. כי הולכים במדבר אי אפשר למול. כתוב שלפני שהכנסו לארץ, יהושע מל את כולם, כי בתקופה של המדבר אי אפשר היה לעשות ברית מילה, בגלל האהבה, כחול, זה מסוכן. אז עכשיו, שהגיעו למלון, שימו לב מה קרה, משה מגיע למלון, הוא לא מעל אותם. פתאום ציפורה לוקחת צור, היא מעלה אותם. מה כתוב בפסוק? שהיא ראתה שהמלאך מתלבש להם ככה על הרגליים, מגיע להם עד העבר. אחר כך מתלבש מלמעלה, יורד ככה, גם כן מגיע עד העבר. אמרה, מעניין, מלמטה הוא עולה עד לעבר, מלמעלה, כנראה שהיה לברית מילה פה. מיד לקחה צור, אז היו מלים עדיין עם אבן חדה, אבן מחודדת, עשתה להם ברית. הקדוש ברוך הוא רצה כביכול להרוג את משה, שלא מעל את בניו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, עד עכשיו משה הפטור, מה עכשיו כל כזה עונש חמור? רק הגיע למלון, שעה בן אדם במלון, תן לו רגע להתארגן. כל עוד אתה אנוס, אין עליך שום תביעה. מהרגע שאתה לא אנוס, כל שנייה שעוברת, מחשיבים לך כאילו אתה מתרשל מההתחלה. כי זה מראה מי אתה באמת. הבנתם מה? זה מפחיד, נורא והיום. למה הדבר דומה? למשל, עכשיו אדם חייב ללכת לעבוד, להביא אוכל לילדים שלו. אין לו ברירה, אם לא, הוא לא משלם את השכר דירה, הוא לא רוצה לקבץ נדבות, אז הוא הולך לעבוד. אז הוא צריך לעבוד כמה שעות כדי שיהיה להם מספיק בשביל לאכול. שנגיד שהוא צריך לעבוד 8 שעות ביום. איך שנגמר ה8 שעות, הוא רץ מהר לישיבה. אבל אם עכשיו שהוא כבר 8 שעות בעל כורחו בעבודה, נגמרת העבודה, הוא יושב עכשיו בשפת הים עוד 3 שעות, על מה מענישים אותו על ביטול תורה? לא על השעות, על השעות, 3 שעות, על כל ה11 שעות. למה? כי מראה לך שגם אם הוא לא היה צריך לעבוד, הוא לא היה לומד. כי אם זה היה חשוב בשבילו, איך שנגמר העבודה, הוא עוד לא היה מגיע לאוטובוס, הוא כבר היה פותח את הספר. כבר מהעבודה בדרך לאוטובוס. למה? זאת אומרת, עד עכשיו הייתי אנוס. אבל ברגע שנגמר האונס, ואתה ממשיך להתרשל, סימן ששום דבר לא היה אונס, הכל היה מבחירה, וזה מה שקרה פה עם יעקב. אם איך שנגמר ה-14 שנה של רחל ולאה, מיד הוא היה חוזר הביתה, אין שום עונש. ברגע שהוא נשאר בשביל לעבוד ולעשות כסף אצל הנוכל הזה, שזה לא היה שום חיוב, החשיבו לו ש-22 שנה לא כיבד את תורה, ועל זה מידה כנגד מידה על יוסף. נורא, מפחיד, זה ממש פחד. תדעו לכם דבר אחד, יש הרבה אנשי עסקים פה באמריקה, שהם אומרים, איך אני אבוא ללמוד כבוד הרב? אני לא יכול, אני בעבודה וזה. באמת, לכאורה יש להם טענה, מה אתה רוצה? הם עובדים, יש להם הרבה הוצאות, פועלים. מתי המבחן האמיתי שלהם? יום ראשון ובחגים האמריקאים. יום ראשון אין עבודה, הוא עכשיו בבית. על היום ראשון הזה רואים, אם הוא רץ לישיבה מהבוקר עד הערב ללמוד תורה, מחשיבים לו כאילו למד כל השבוע. כי הוא מראה במעשים שלו שהסיבה שהוא לא לומד זה בגלל שהוא אנוס לעבוד. לא בגלל שהוא לא רוצה ללמוד, הוא מת ללמוד. אבל האונס הכריע אותו. אבל איך שמשתחרר האונס, עכשיו הניסיון מתחיל. יש לך פתאום איזה לייבר דיי, לא יודע, כל החגים המטופשים האלו. עכשיו אתה בחופש, מה אתה עושה? שוכב לו על שפת הבריכה, סתם קורא עיתון, אז אומרים לך איזה נוכל אתה. מה אתה אומר, אני לא לומד בגלל שאני לא יכול, אני אנוס. הנה, גם שאתה בחופשה, תראה איך אתה מתרשל, שוכב סתם, לא עושה שום דבר. ככה האדם נמדד. אי אפשר לרמות את הקדוש ברוך הוא. אפילו בפסיקים הכי קטנים שיש. תראו לכם, אני אומר לכם, זה, בזה הבן אדם נמדד. נכון, שנתיים דרך, שנה ללכת ולחזור. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה זה, מה פירוש המילה מגורי אביב? בארץ מגורי אביב. מה זה מגורים? מה פירוש המילה הזאת, מגורים? מקום שאתה גר בו, נכון? למה קוראים לזה מגורים? הרי באמת המילה האמיתית זה דר. בלשון הגמרא תמיד תראו דר. דר, דר זה גר. למה פתאום זה נהיה גר? מלשון גר, אורח.
אני גר פה כרגע. מה עוד? מלשון יגורתי. מה זה יגורתי? מה יש לפחד? מלשון פחד. מה זה? לשון גירות, לשון פחד ולשון מושב. זה מה שנקרא מגורים. למה? כל פעם שיהודי בא למקום חדש לגור, זה תמיד כרוך בפחד. למה? גוי יכול לגור איפה שהוא רוצה, מי אכפת לו עכשיו? איך שיהודי מגיע, איך יקבלו אותי? כיפה, זקן, מקום חדש, שכנים גויים, כל הזמן בלחץ, מקום עבודה חדש. תמיד הוא צריך לדאוג, מי יודע כמה אנטישמים יש פה. עכשיו יש גויים שהם לא מסתירים את השנאה שלהם, באים אומרים לך בפנים, זורקים לך מילים, לא מתביישים. במיוחד באירופה עם הערבים. אתה לא יכול ללכת לידם עם כיפה, זה מסוכן. אלה תולדות יעקב, יוסף. מה עם שאר התולדות של יעקב? מה, הם לא נחשבים? אה? יששכר לא נחשב? יושב אוהלים, לומד תורה? לוי לא נחשב? משה רבנו, אהרון יצאו ממנו. למה יוסף? אלה תולדות יעקב יוסף. מה פירוש? מה זה אלה תולדות יעקב יוסף? א', יוסף היה דומה ליעקב שתי טיפות מים. אותו קלסטר פנים. כל מה שעבר על יעקב עבר על יוסף גם. שימו לב. מה שעבר ליעקב. יעקב אבינו נאלץ לגלות, יוסף גלה. יעקב אבינו אחיו שנה אותו, יוסף אחיו שנו אותו. כל מה שקרה לו ליעקב, שימו לב, במציאות שלו, בחיים שלו, עבר גם על יוסף. אבל למה, בכל זאת, למה כתוב בפסוק, אלה תולדות יעקב, יוסף? אלא, מה זה יעקב? עם ישראל. מה התולדה של יהודי? תולדה של יהודי, מה זה? מה זה יוסף? כל הזמן להוסיף, להוסיף, לא לעמוד במקום. חייב כל הזמן להוסיף, חביבי. אם אתה עומד במקום, אתה מתחיל לפעול. תולדות יעקב, התולדה של עם ישראל, שהם כל הזמן בתנועה. הרי רבי נחמן מברסלב כתב שיר, כל העולם כולו גשר צר מאוד. אז פעם שאלתי, למה גשר? למה לא דרך צרה מאוד? איך נכניס גשר פה? כל העולם כולו דרך צרה מאוד. דרך, מה זה גשר? מה ההבדל בין דרך לגשר? גשר, דרך, אתה עייף, אתה עוד עוצר בצד, יושן. בגשר אתה לא יכול לעצור לרגע. אתה כל הזמן חייב להתקדם קדימה. העולם הזה אין זמן לבזבוזי זמן. אין זמן לשינה, לעצירות בדרך. כל הזמן חייבים להיות בתנועה. עכשיו, דבר אחרון להיום, אדון מנשה הופיע, אז אפשר לסיים. הוא בא לגזור את החוט, כמו הפוליטיקאי, מגיעים בסוף. כן, בקיצור, כתוב, והי השם את יוסף והאיש מצליח, בבית אדוניו המצרי. כל הברכה של הפוטיפר מגיעה ממי? מיוסף. יוסף, עבד עברי, יוסף, עובד בבית פוטיפר. למה בהתחלה קראו לו פוטיפר ואחר כך החליפו לו בתורה את השם לפוטיפרה? הוא נהיה גיי. נהיה גיי. הצטרף למצעד הגאווה. איך שהופיע, הוא נשוי לאישה הכי יפה בהיסטוריה, אשת פוטיפר, אחד מארבע הכי יפות בהיסטוריה, כבר שימם אותו מרוב התאוות, החליט לנסות מה יש להציע לעולם המתואב מהצד השני. מה נהיה? נהיה אחד מהם. שמעתי שזה שרוצה להיות ראש ממשלה הוא גם כזה עכשיו. מישהו אמר לי, מעניין אם זה נכון או לא. זה שמתחרה בביבי. ככה שמעתי. אולי זה סתם עלילה, אני לא יודע. אני לא מעיד. בכל אופן, שומעים? היום אתה לא יכול לדעת היום. אתה לא יכול לדעת מי הולך, מי יושב בממשלה. מרגל רוסי. גיי, אנס, כל מיני טיפוסים, ערבי מחבל, מחבלת.
פעם היה גם סוחר סמים בכנסת, אחד שהבריח סמים, שבאתם או לא? זרקו אותו, איזה אחד הביא סגב, גונן, גונן, מה? איך השם שלו היה? הביא מזוודה עם סמים, איפה הגענו? חבר בממשלה. ויעזוב את כל אשר לו ביד יוסף, ולא ידע איתו מאומה. למה? כי אם הלחם אשר הוא אוכל, אומר, מאיפה בא לי הפרייר הזה? מנהל לי את כל הבית, הביזנס דופק, הכל כמו נאמן, ומה אוכל? פת לחם. לא מנצל את מעמדו, נשאר פשוט, צנוע, עזב לו את הכל, הוא בטח בו. שומעים? גם כשאשת פוטיפר סיפרה את כל הסיפור, הוא אישית ידע שהיא משקרת. למה הכניס אותו לבית סוהר? למה? מאותה סיבה שהאמריקאים שמים את פולארד בבית סוהר. הכל גאווה, מה? אגו. סתם, הם יודעים שהוא לא עשה כלום. 4-5 שנים הוא היה צריך לצאת כבר. אבל יש דברים שזה מאחורי הקלעים שאתה לא יודע, זה עניינים. למשל פוטיפר, אם הוא עכשיו יודע שאשתו שקרה, זה יעשה לעצמו שם רע. הוא חייב, איך אומרים, to back her up. חייב לגבות אותה. אז הוא הלך עם הסיפור, אבל הוא ידע באמת שיוסף לא עשה לו כלום. בגלל זה הוא סידר לו בכלא תנאים טובים. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. יוסף זורקים אותו לבית האסורים. הוא אומר לשר האופים, שר המשקים, פותר להם את החלומות. בסוף הוא אומר לו, כשאתה הולך לפרעה, בבקשה, אל תשכח אותי, תזכיר לו שאני פה, לא עוול בכפי. אומרת התורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו עוד שנתיים. 10 שנים הוא היה צריך לשבת, קיבל עוד 2. למה? זה שבטח בגוי המצרי. אני שואל אתכם שאלה. אם עכשיו ישראלי אסור בבית סוהר פה באמריקה, ועכשיו עבר שם איזה גוי שנגיד יצא לו איתו שיחה, הוא אומר לו, היי, ויני, don't forget me, help me out, call my grandmother, תקשר לעורך דין שלי. מה לא בסדר בזה? אדרבה, הוא חייב להשתדל. אדם בעולם הזה צריך לעשות השתדלות. מה הטענה נגד יוסף? מה? מה הטענה נגדו? אולי הוא במעמד שלו, לא הייתה. זה בדיוק הנקודה. צדיקים, הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם כחוט השערה. אדם רגיל, חייב השתדלות. צדיק חייב, לא, יוסף זה ורעי, ודאי שהוא צדיק. הוא היחיד שעמד גם בניסיון הזה של אשת פוטיפר, לכן קוראים לו יוסף הצדיק. יוסף, מי מגיל צעיר? הוא לומד עם אביו, תורה, איש קדוש מילדותו. הקדוש ברוך הוא אמר ליוסף, אתה לא בן אדם רגיל, שאתה תתחנן לגוי המצרי, שיזכור אותך ויתחנן לפרעה, שיוציאו אותך מפה. אחד כמוך היה צריך לפתוח רק בי. אדם רגיל, השתדלות, טלפונים, עורכי דין, מה שרק אפשר. אדם גדול, הוא צריך עורכי דין. אתם יודעים, היה מעשה, ובזה נסיים, היה מעשה אחד בזמן הפרעות שהגויים היו עושים, אז באו הגויים, העלילו עליו שהוא עשה מצות מדם של ילד נוצרי. אז שלחו לו עורך דין, מי העורכי דין? יהודי, קומוניסט. שלחו לו יהודי קומוניסט, לא שומר מצוות. בא היהודי, אומר לו שלום, שמי כך וכך. הרב לא מרים את הראש, ככה יושב עם הראש למטה. עוד פעם העורך דין, שלום, אני מטעם המדינה, מוניתי לייצג את כבודו. לא עונה לו הרב. ככה שבוע ימים. העורך דין בא כל יום, שלום, אתה מוכן היום לדבר איתי? לא עונה לו. מנסה כמה פעמים, הולך הביתה. מנסה למחרת, כל יום ככה, אומר לו, תשמע, מחר המשפט, אין לי אפילו opening statement. אני לא יודע, אני רק את השם שלך יודע. אני לא יודע כלום, לא יודע מה היה, איפה היית, יש לך אליבי, שום דבר. דבר איתי. אני הסיכוי היחיד שלך להינצל. אם אני לא אנצג אותך, אתה גזר דין מוות. שעה לפני המשפט, היהודי החילוני הזה כבר יצא מדעתו, אומר, לא מאמין מה הולך פה. הוא דופק על השולחן, אומר לו, אני מבקש מכבוד הרב שיגיד לי בבקשה, למה הוא לא מרים את הראש? כבר שבוע ימים, כל פעם שאני בא, הראש ככה על השולחן. אמר לו, הרב, אסור, כתוב בתורה, אסור להסתכל בפניו של אדם רשע. ככה אמר לו. אומר לו, עורך דין, תגיד, ואני רשע? אומר לו, אתה אבא של הרשעים. אומר לו, למה אני רשע? אומר, אתה בבית משפט של גוי נגד חוקי התורה, לא שומר שבת, מתגלח בתר, אוכל טרף.
אין לך שום אמונה. אם אתה לא רשע, אז מי רשע? טוב, עורך דין שתק, הגיעו לבית משפט. התובע התחיל להביא את כל העלילות שלו. בסוף פונים לעורך דין הקומוניסט הזה. הוא אומר, כבוד השופט, אני רוצה לספר לכם סיפור קצר, ואתם תחליטו אם הקליינט שלי אשם או לא. כולם מסתכלים. אומר, אני שבועיים כבר הולך לתא המאסר, מתחנן לב יום יום מדבר, מילה הוא לא מדבר איתי, הראש שלו ברצפה, שום דבר לא אמר לי. לפני שעה הוא אמר לי את המשפט הראשון. אמר לי, כתוב בתורה, אסור להסתכל בפניו של אדם רשע. כולכם מבינים, הוא יכול היה להגיד לי, כואב לי הצוואר, כואב לי הגב, שורפות לי העיניים, התייאשתי כבר, רוצה למות, עזוב אותי. יכול להגיד לי איזה תירוץ. מה? אני הסיכוי היחיד שלו לא למות. אין מי שיכול להציל אותו ממוות. אני היחיד שיכול להציל אותו, הוא אומר לו עורך דין לשופט. ולי הוא אומר בפנים, אסור להסתכל בפנים של בן אדם רשע. אתם חושבים שאחד כזה ילך יערוג ילד, ייקח את הדם שלו ויעשה מצות? ככה נהיה בלבול באולם בית המשפט. מתוך הסיכום של הדבר הזה, הבינו שזה סתם עלילה, שחררו אותו. והיה מעשה דומה גם אותו דבר, גם כן היו מאשימים הרבה את היהודים שהם הורגים ילדים ועושים מצות. אז פעם אחת תפסו גם כן איזה רב, גם כן עומדים להוציא אותו להורג, אז הוא אמר לשופט, בבקשה תשלח את החיילים פה, שיביאו איזה אישה יהודיה איזה שהם רוצים מהרחוב. אני תכף 5 דקות יוכיח לכם שזה לא אני. אז הלכו, הביאו, מצאו איזה חרדית אחת, הביאו אותה. אמר לה הרב לחרדית, בבקשה תלכי תקני 2 ביצים ומחוות ותאפי לנו חביתה. כולם מסתכלים, עכשיו עומדים להרוג אותו, זה רוצה חביתה, מה השייך? אמר, סבלנות, זה שלב ההוכחות. שופט סקרן, לכו תביאו לה ביצים. הביאו לה ביצים, שברה את הביצה, התחילה ככה להסתכל וזה, ככה, עושה ככה. אז הוא אומר לו הרב, תשאל לשופט, תשאל אותה בבקשה מה היא עושה. אז השופט אומר, מה זה יותר ככה, מפרידה ועושה, מה את בודקת? אז היא אומרת, אנחנו יהודים, אסור לנו לאכול דם. אולי יש איזו טיפה קטנה של דם של התרנגולת, ואז הביצה לא קשרה. אפשר לפחות להוציא את הדם לכל הפחות, ואני בודקת שאין דם. אומר לו הרב, אנחנו דם קטן, חתיכת דם קטנטנה של מיקרוסקופית, של תרנגול לא אוכלים. אתם אומרים שאנחנו נאכל 5 ליטר דם של ילד נוצרי? מה אנחנו? איפה הגעתי עם השטות הזאת? באותו שנייה נגמר המשפט. גמרנו. לא היה להם כבר את המוטיבציה להמשיך, כי הוא התקיל אותם. התקיל אותם. התחלנו עם האפיקורס, עם זה שבא להתעמת איתי ברמי, האתאיסט. נסיים איתו. לקראת הסוף של האימות, עשיתי לו תרגיל, מלכודת. אמרתי לו, תגיד, אם עכשיו אנחנו 3 ימים במדבר יהודה, לא שתינו כלום, אנחנו מתעלפים כמעט מיובש. פתאום ראינו איזה בקטה, דפקנו בדלת, יש שם איזה נזיר, פתח לנו את הדלת, אומר, או, גם אתם נתקעתם, לא לדאוג, הנה יש כאן 100 כוסות מים, רק תדעו שבאחד מהם יש רעל קטלני. בבקשה, תתכבדו. On the house. אמרתי לו, מה אתה אומר? עכשיו אומר לך בעל הבית, בעל הבקתה, אבל אתם לא תמותו. אם אתם תמשיכו ללכת עוד 10 שעות, יש לכם פה חוף, תגיעו לשם, יש שם מים נקיים, הכל. אז אמרתי לו, מה אתה אומר? אתה היית שותה מהמים, או שהיית מעדיף לסבול עוד 10 שעות ולחיות על בטוח? אומר, אני הייתי מעדיף לחיות, לסבול עוד 10 שעות ולשתות על בטוח. אמרתי לו, כמה אחוז סיכון יש שיש מים ברעל? אומר, 1%. אמרתי לו, תשמע טוב, אתה ואני מודיעים ש1% שהתורה היא מבורא עולם, זה גם אתה מודה. נכון? אומר לי, נכון. אמרתי לו, אז אם אתה איש אמיתי, כמו עם המים, אסור לך לעבור עבירה אחת מהתורה עד שלא תברר ב-100% שזה לא מבורא עולם. כל עוד יש סיכוי מבחינתך שזה מבורא עולם, אפילו 1%, אסור לך לחלל שבת, אסור לך לאכול טרף, הרי זה יביא אותך לאיבדון, לנצח נצחים של אובדן. המחיר הוא נוראי מה שאתה תשלם. אז איך אתה יכול לישון בלילה?
אמרתי לו, אני במקומך, אם אתה איש אמת, לא הולך מפה הביתה. ישר הולך לשיעור, לישיבה, יושב שלושה ימים רצוף. עד שאני מקבל את התשובות, הוכיחו לי, הוכיחו, לא הוכיחו, אני חופשי. אבל אני לא יכול לחיות ככה עם הספק הזה. אז הוא חייך, כאילו הבין שהוא נפל במלכודת. אמרתי לו, עכשיו אני הכנתי לך מלכודת, ואתה נפלת ישר לתוכה. וזה הקטע שהוא קם, נשק אותי, עשה לי ברכת כהנים. עכשיו הוא הביא איזה עוזר איתו, איזה דוקטור אחד, באמצע העימות הדוקטור שלו אומר לו, That's it, he got you. אומר, he got you big time. אומר לו, גמרנו, גמר אותך. הוא העוזר שלו, העוזר, זה מוקלט הכל. אומר לו, הוא גמר אותך. זה מעניין לראות את זה. יום רביעי בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.